תראו מה זה תפילה. תראו מה כוחה של תפילה. מה זה תפילה? תפילה לא מספיק המילים שלך. מה אתה אומר? העיקר זה מה המטרה. לאיפה אתה חותר? השם, תביא לי ילדים, תביא לי ילדים. אני רוצה זרע של קיימה. למה? למה אתה רוצה עוד ילדים? אז יש אחד שרוצה שתהיה לו ילדה קטנה, הוא רוצה תינוקת. למה? הוא רוצה שכשהוא יהיה זקן, שהיא בעזרת השם, כשהיא תגדל, הוא כבר יהיה בן 70, והיא תבוא כל יום, תנקה, תשטוף, תבשל, תכין, כי האמא גם תהיה כבר זקנה. אז חשוב שתהיה איזו ילדה קטנה, שהיא תהיה צעירה ותסדר את העניינים של הבית. הוא מבקש ילדים, אבל המטרה גשמית. אתם מבינים? אחר כך הוא לא מבין למה הילדה הזאת, כל הילדים שלו יצאו דתיים, שומרי תורה ומצוות, זאת יצאה, הוא לא מבין למה. כמה התפללתי עלייך? כמה ביקשתי מהשם עלייך? כמה? איך יצאת כזאת? אתם יודעים למה? הוא ביקש מהשם שתהיה לו ילדה שתעשה לו ספונג'ה. שתעשה לו כנפיים על האש. הנה, בבקשה, קיבלת. היא טובה לספונג'ה וכנפיים על האש. לא יותר מזה. מבהיל, אה? תפילה לא מספיק המילים שלך. מה אתה אומר? העיקר זה מה המטרה. כהורים, להתפלל על הילדים שלנו. לבקש על הילדים, לא רק שיחיו, לא רק שיהיו בריאים, לא רק שיהיו חכמים. בשביל מה אתה רוצה שהבן שלך יהיה חכם? בשביל מה אתה רוצה שהוא יהיה בריא? בשביל מה? מה המטרה? שיהיה לו כסף? שיהיה לי שקט ממנו? זה מה שאתה רוצה? התפילה של ההורים, איזה כוח יש לה על הילדים, ובפרט המטרה של התפילה. לכן לשים לב, כשאנחנו מתפללים להשם, על כל דבר ודבר, תמיד לשים לב, ומה המטרה? לאיפה אתה חותר עם הבקשות? השם, חתן את הילדים שלי. למה אתה רוצה חתונה לילדים שלך? כי הם משגעים אותי. כל היום לראות אותם מסתובבים לי בין הרגליים בבית. מאסתי לראות אותם, יאללה, שיעופו. קצת שקט. זה מה שאתה רוצה? זה מה שאתה רוצה? השם, תחתן את הילדים שלי כדי שיקימו בתים נאמנים בישראל, שיהיה לך נחת רוח. מצוין. אתה בכיוון. יהי רצון שנזכה כולנו ללכת בדרך האבות הקדושים עם כוח של תפילה אמיתי, אמן כן יהי רצון. אנחנו עדיין בדרך, עוד לא הגענו לכלום. זה המיוחד שיש כאן.